בחורה. אתה מכיר את הקטע שאתה מתקשר ל-144? 144 שלום. אז אתה אומר, שלום, אני מבקש בבקשה מספר טלפון של הפיצה. אז היא אומרת לך, איזה פיצה? אז אתה אומר לה, פיצה עם זיתים. זה לחץ להיות איך לקרוא את זה, ויש כאלה שמכירות את זה כבר. אתה רוצה לעשות לה את זה עכשיו? בוא נראה אם זה ילך. בוא נראה אם זה יעבוד. 144 שלום, בחיפוש עסקים ועד לשכוח אחד. שלום מצטערת אילנית. אילנית, שלום וברכה, אני מבקש בבקשה מספר טלפון של פיצה. של איזה פיצה? פיצה עם זיתים. סליחה, זה אמור להם פתיחה? לא, פיצה עם זיתים. הלו? טוב, חמודים. הלו? ביי. הלו? כן, בבקשה. למה השירות הזה? אני לא מבינה. זה חבר והוא עשה צחוק. הלו? את שומעת?